במסכת. מה הם צריכים לשתות רביעית יין? כן, נכון מאוד, אני אציין. אלה שהם בכורים, הם צריכים לבוא ולשתות רביעית יין. או לחילופין, לאכול כזית מהעוגות. בסדר, אז רביעית יין לשתות, כן, זה רביעית מהכוס הזה של הפלסטיק, בחם. תקרא גם לאופק, אדון אופק, גם ברשות הרב, אני אעשה ממש בקיצור. בסוף המסכת הגמרא מדברת על דיני ייחוד. מדיני ייחוד היא מגיעה מזה שאדם לא ילמד את בנו, יש מצווה של אדם ללמד את בנו אומנות. מזה היא מגיעה מזה שאין לאדם ללמד אומנות לבנו, אלא אומנות נקייה, שאין לו בה עסק עם אנשים, כדי שלא יבוא לידי מכשול. ואז היא מגיעה לזה שאין עשירות מן האומנות ואין עניות מן האומנות. הגמרא אומרת, רבי שמעון בן אלעזר אומר, אם ראית מימיך. תניא, רבי שמעון בן אלעזר אומר, מימיי לא ראיתי צבי קייץ וארי סבל ושועל חנווני. אף פעם לא ראיתי צבי שעובד בלקצוע, להוריד מהעץ תאנים, אף פעם לא ראיתי ארי שהוא סבל, אף פעם לא ראיתי שועל שהוא מוכר בשוק, שועל חנווני. והם מתפרנסים שלא בצער. כל אחד הקדוש ברוך הוא נותן להם את אוכלם בעיתו. מתפרנסים שלא בצער. והם לא נבראו אלא לשמשני. כל העולם הזה לא נברא אלא לצוות לזה, הם נבראו בשביל לשמש אותי. ואם הם מתפרנסים שלא בצער, כל שכן שאני נבראתי לשמש את קוני, שאני אתפרנס שלא בצער. ומה אלו שלא נבראו אלא שלא לשמשני מתפרנסים שלא בצער, ואני שנבראתי לשמש את קוני, אין עוד דין שאתפרנס שלא בצער, אלא למה באמת אדם טורח אחר מזונותיו? אלא שהראותי את מעשיי וקיפחתי את פרנסתי. שנאמר, עוונותיכם היטו. העוונות של האדם היטו את דרך העולם, שהוא יקבל את מזונותיו שלא בצער. העוונות שלו היטו את זה שהוא יקבל את מזונותיו בצער. רבין, לכן באמת, זה מה שהמשנה אומרת, שאין עשירות מן האומנות ואין עניות מן האומנות, אלא אדם יבחר אומנות נקייה. בחובת הלבבות הוא מבאר את העניין הזה בהר היטב, שהקדוש ברוך הוא רוצה שהעולם יתקיים, אז הוא נתן לכל אחד בליבו איזו אומנות שהוא יבחר בה. לכן אין לו ללכת אחרי מה שיש יותר כסף, מה שיש יותר כבוד או תהילה, אלא מה שהקדוש ברוך הוא נתן לו בליבו לעסוק בו, יעסוק בזה והקדוש ברוך הוא ייתן לו בתוך זה ברכה. כי באמת אין עשירות מן האומנות ולא עניות מן האומנות. רבי נהוראי אומר, מניח אני כל אומנות שבעולם ואיני מלמד לבני אל התורה. תניא, רבי נהוראי אומר, מניח אני כל אומנות שבעולם ואיני מלמד את בני אל התורה. אפילו שיש אדם מצווה ללמד את בנו אומנות, אני מלמד את בני רק תורה. שכל אומנות שבעולם אין עומדת לו אלא בימי ילדותו, אבל בימי זקנותו, הרי הוא מוטל ברעב. אדם היה נגר כל החיים, שהוא מגיע לעת זקנותו, אף אחד לא יקנה ממנו, וכן על זה הדרך בכל המלאכות. אבל תורה אינה כן, אלא עומדת לו לאדם בעת ילדותו, ונותנת לו אחרית ותקווה בעת זקנותו. כמו שכתוב, שזקני עמי ארצות, ככל שהם מזקינים, דעתם מתאפשת עליהם, נהיים יותר ויותר זקנים, יותר ויותר חולים, יותר ויותר טיפשים, אבל זקני תלמידי חכמים, דעתם מתווספת עליהם. וילדותו מה הוא אומר, וקובע השם יחליפו כוח, יעלו עבר כנשרים. בזקנותו מה הוא אומר, עוד ינובון בשיבה, דשנים ורעננים יהיו. על הפסוק הזה שמענו מחכם בנימין שהוא שמע מרבי יהודה צדקה. שהוא מפרש את הפסוק הזה ככה. כתוב שם לפני כן שמקום שבחורים ייגעו ונערים יעפו, כולם מתעייפים, כולם נהיים חלשים, וקובע השם יחליפו כוח. יש מקום שאדם לא יכול באמצעות הכוח הפיזי שלו, לא יכול כבר למשוך שם. אבל מי שיש בו רוחניות, יש בו תורה, יש בו מצוות, השם שבו, הרוחניות שבו, יחליפו לו את הכוח, יעלו עבר כנשרים. בזקנותו מה אומר? עוד ינובון בשיבה דשנים ורעננים יהיו. הדרן הלך 10 יוחסין וסליק עליו מסכת קידושין. הדרן הלך מסכת קידושין והדרך עלן, דעתן הלך מסכת קידושין ודעתך עלן. לא נדעת שמינך מסכת קידושין ולא תדעת שמינן. לא בעלמא הדין ולא בעלמא דעתה. הדרן הלך מסכת קידושין והדרך עלן, דעתן הלך מסכת קידושין ודעתך עלן. לא נדעת שמינך מסכת קידושין ולא תתנשי מינן. לא בעלמא דעדין ולא בעלמא דעתה. הדרן הלך מסכת קידושין והדרך עלן. דעתן הלך מסכת קידושין ודעתך עלן. לא תתנשי מינך מסכת קידושין ולא תתנשי מינן. לא בעלמא הדין ולא בעלמא דעתה. יהי רצון לפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו שתהיה תורתך אומנותנו בעולם הזה ותהיה עמנו לעולם הבא. חננה בר פפא, רמי בר פפא, נחמן בר פפא, אחי בר פפא, אבא מרי בר פפא, רפרם בר פפא, חיש בר פפא, סוחה בר פפא, עדה בר פפא, דרו בר פפא. הערב נא אדוני אלוהינו את דברי תורתך בפינו ובפיות עמך בית ישראל, ונהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאי עמך בית ישראל, כולנו יודעי שמך
ולומדי תורתך לשמה, לא ראית חכים למצוותיך כי לעולם יהי ליבי כתבים וחוקיך למען לא יבוש לעולם לא ישכח פיקודיך כי בם חייתני ברוך אתה אדוני למדני חוקיך אמן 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 סלע ועד מודיעו אנחנו לפניך אדוני אלוהינו ועבדנו ששמת חלקנו מיושבי בית המדרש ולא שמת חלקנו מיושבי קרנות שאנו משכימים והם משכימים אנו משכימים לדברי תורה והם משכימים לדברים בטלים אנו עמלים והם אנו עמלים ומקבלים שכר והם עמלים ואינם מקבלים שכר אנו רצים והם רצים אנו רצים לחיי העולם הבא והם רצים לבאר שחת שנאמר ואתה לא מתורתם לבאר שחת עד שדמים ומרמה לא יחליצו מהם ואני אבטח בך יהי רצון לפניך אדוני אלוהי ונבטי כשם שעזרתני לסיים מסכת קידושין כן תעזרני להתחיל מסכתות וספרים אחרים ולסיימם ללמוד וללמד לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה וזכות גדולות תנאים ואמוראים ותלמידי רחמים יעמוד לי ולזרי שלא תמוש התורה מפי ומפי זרי וזרע זרי עד עולם ותתקיים בי ותלכך תנחה אותך בשוכבך תשמור עליך והקיצות תקיעי תשיחך כי הביא ירבו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים אורך ימים בימינה ובשמאלה עושר וכבוד אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום. יתגדל ויתקדש שמי רבה ועל מה דמעתיד התחלתה ולהחיה מתיה ולהזכר עיתון לחיה ולבני קרתה דירושלים ושכלה יחלה וגבה ולמעקר פולחנה נוחאה מן הרע ולעדבה פולחנה דשמיה לאט ואליון לחוצה ביחול ומחותה ויקרב עצמך פורקני ויקרב משיחי וחי יכול ויום יכול וחי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן ויעלה ויתהלל שמי לקודשה ולתכון ואלה מן כל ברכתה אשר אתה תשבחתה ולחמתה ואמירה לעונה ואמרו אמן על ישראל ורבן עמד המדינות ותמיד תמיד מאוד להסכים בו אותה ותשתה בי והתראה עדים ולכל אדם ואדם ולנו לא ולכל בחינה וחסדה ורחמים וקדם הרי שמיה והרעה ואמרו אמן ויש הרבנים שמיה חיים וסבא וישועה וחמם זרה ופרעה גדולה עזרה ופרעה ורווח והצלה לנו לכל עמו ישראל ואמרו אמן עשה שלום וברמה וברחמה והשם עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. אמן.